Kim, Messi, for you. Woo! וזו הייתה בעיטה ספקטקולרית של כבוד נשיא המדינה שמעון פרס. תודה רבה למר שמעון פרס, נשיא המדינה. תנו לו מחיאות כפיים בבקשה. האיש האהוב כל כך שדואג שכל המשחקים האלה אכן יקרו כאן. חכה, עוד לא חיברתי אותו. ועכשיו בהילוך חוזר. כן, בהילוך חוזר. כבוד נשיא המדינה. שימו לב, שימו לב, לאיפה הוא מחווה. הופה! קצת גבוה מדי, אבל בסך הכל ניסיון יפה של פרס.